ומאחורי כל הערים. חי לו איש חכם מאוד, וסקן סביבה. אף על פי מקומו המרוחק של החכם, היו רבים הולכים אליו להתייעץ איתו ולקבל פתרון לבעיותיהם. כל מי שנפגש עם אותו חכם אמר בקול נפעם, נדאם כמעט, חכם זה יודע הכל. השמועה נשאה כנפיים והתפרסה לה על כל פני תבל, שישנו אדם אחד השוכן לו אי שם ושיכול לענות על כל שאלה, אך לא כולם שמחו לשמוע על אותו זקן. נער אחד, אחי פרחי די שובב, לא יכל היה לסבול את העובדה שאותו זקן אומרים עליו שיודע הכל. לא ייתכן, אמר לעצמו, ורוחו לא שקטה על אשר החליט ללכת בעצמו ולהוכיח לעולם בלי כל צל של ספק שאכן אין השמועה נכונה. הוא החליט להכשיל את הזקן ואימה. לקח תרמיל, ארז בגדים ויצא לדרכו. לאחר חודשי המסע ארוכים ומייגעים הגיע הנער לאותו זקן ובין כפות ידיו החזיק פרפר. פרפר חי. חשב לעצמו, אם יאמר החכם מת, אשחררהו לחופשי, ואם יאמר חי, הם החיו למוות. לזה הוא חשב, ודאי לא ימצא החכם פתרון. כשנכנס לחדרו והתקדם לעברו, חיוך סתני נמרח על פניו. שלום, אמר הנער לזקן החכם, שאלה לי אליך, את אוכל לומר לי מה בתוך כף ידי? פרפר, השיב הזקן. נכון, אמר לו הנער, אבל איזה פרפר, חי או מת? אמר לו הזקן, בידך הדבר, אם תרצה מתו, ואם תרצה חיו. והנער חש איך כף ידו נפתחת לרווחה, והביט בהשתאות בפרפר הכחול שעף ממנה אל החופש, אליו נועד.